פלג, התחלנו. התחלנו? כן, כן. תצטרפו אליי, לקחו אותי אלמוג. אני פלג פייזר ואני השדרן שלכם הערב. קחו אותי אלמוג היא בעצם תוכנית שבה המתמודדים ינסו לכבוש את ליבם של גדוד אלמוג במגוון תחרויות וכל מיני נושאים. המתמודדים שישארו בעצם יזכו בליבם של גדוד אלמוג. אבל לפני שנתחיל, בואו ניפטר מהמתמודדים הראשונים. אחי, אין פה אף אחד. שעברו שלב, קחי אותי אלמוג. בואו נכיר את המתמודדים קצת יותר מקרוב. כשהכרנו את המתמודדים, נעבור לשלב הדו-קרבים. קראנו את הדו-קרב הראשון בין סן חוזה לאנה ארונדו. ונעבור לדו-קרב הבא, שבו המתמודדים יתחרו על ליבה של אלמוג. נראה מי מביניהם ירשים אותה יותר. אלמוג, מה זה נוסחה מתמטית שאפשר גם לאכול אותה, את יודעת? לא. ביי! אז אלמוג, בא לפה הרבה? טוב. תגידי, אבא שלך גנן? אז איך יצאת כזאת פרח? בדו-קרב הבא המתמודדים יתמודדו על לאכול כמה שיותר פטיבר בזמן קצר. תתחילו. נבחן את טוב הלב של המתמודדים כדי לראות מי הכי ראוי להדריך את גדוד אלמוג. שלום, מישהו יכול לעזור לי לחצות כביש? כן, אני אעזור לך. למה שאת תעזרי לה? אני אעזור לך. בואי סבתא. בואי, אני אעזור לך. ביי. אני אותה! אני עוזר לה!
מצאתי את עצמי לבד, משתעמם לי, פתאום הטלפון התחיל. בדו-קרב הבא נבחן את היכולות הספורטיביות של המתמודדים. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me. בדו-קרב הבא נבחן את יכולות השחייה של המתמודדים. Hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much longer. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. מזל טוב, אתם המתמודדים שנבחרתם להדריך את הצוות שלי, הצוות של גדוד אלמוג המטורף. סליחה, מה אתה עושה פה? זה הצוות שלי. It's in the air, I smell the same. It's gonna be the best night of my life. When everyone can go insane, yeah. I know, girl, that you feel the same. We're gonna be higher than the sun. I really don't know where I am. גדוד אלמוג היום פעולה ראשונה משוגעת בשבט שלוש. Know what time is it? And why not have a naked? Everybody's on the ground, so intoxicated. Drink your ass off till your blood so let's get fucked up. All you people got me right. All you people got me right. 1 bit, 2 girls, 3 or 4.